ואני רוצה לשאול את הציבור היקר, הקדוש היושב כאן. עניים קונים שלמות ושוברים אותם, או שהעניים קונים שבורות? לוקחים מצה ושוברים אותה. למה? כי דרכו של העני בפרוסה. אני קונה שבור במקור. אני לא קונה שלם ושובר אותו. אם יש לו כסף לשלם, אז הוא לא קוסה חצי. לא ככה. גם אפשרות, אבל שהוא מקבל, הוא גם מקבל שבור. זה עובר כל כך הרבה ידיים ששוברים לו את זה בדרך. אני זוכר שאני הייתי בירושלים, אז היה שם מפעל, קראו לזה הדר, אני לא יודע אם זה חי עוד היום. בתלפיות היה מפעל הדר. מת? זהו, סגור? טוב. בקיצור, ביסקוויטים, ופלים, כל מיני דברים. ברוך השם, מושיבי הקרס הבייס, חלק מהקרס הזה, זה על הוופלים האלה. בקיצור, הלכתי שם, כל יום שישי היינו עוברים, היינו קונים שם על הישיבה, כל אחד היה רושם, והיו קונים שם הכל שבורים. ופלים שבורים, מצופים שבורים, וחצי ירח כזה עם שוקולד שבור, הכל היה שבורים, חצי מחיר. אני לא יודע אם עלה 2 שקל קילו, אז לא היה שקל, היה לירות לפני 45 שנה. לא היה שקלים עוד בכלל, אני לא יודע מה היה. לירות היה. אז זה עלה 2 לירות, או עלה 70 גרוש, אני כבר לא זוכר כמה זה עלה. קיצור, פיאסטרס. קיצור, כל פעם בא, היית אומר, בבקשה, תן לי 7 קילו, כל אחד חצי קילו של ופלים שבורים. היו קונים לכל חברי החדר, היו קונים זה קונה זה, ופיין. יום שישי אחד הגענו, נכנסים, אומר לה 7 קילו וזה, אומרת, השבוע אין שבורים. לא נשבר שום דבר. אין שבורים. מה, אין שבורים? לא נשבר. הכל ברוך השם הלך טוב, לא נפל שום קונטיינר, לא נפל ופלים, הכל שלם, אתה רוצה, יש שלם, ב2 לירות. בחורי ישיבות 2 לירות, יעדיפו סיגריות על ופלים. טוב, אז הלכנו, אנחנו הולכים לצאת, אז המוכרת אומרת, למה לא תיקח 2 במקום 7 קילו, קח 2 קילו מהשלמים. אמרת, לא, אני רוצה שבורים. אומרת, אם אתה כל כך רוצה שבורים, אני אשבור לך אותם. אני אשבור לך אותם. רבותיי, אתה מחפש לקנות את השבור, אתה לא מחפש לקנות את השלם. הולך לקחת מצה שלמה, לשבור אותה, למה? לחם עוני. אדרבה, אני דרכו בפרוסה, הוא קונה פרוס, הוא לא קונה שלם. לקחת מצה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. אדם שקונה מצות רכות, לא כוון פיתות, אדם שקונה מצות דקות, כמה מצות שלמות יש בארגז וכמה שבורות? הרוב זה שבור. הרוב שבור. נשאר לך 20%, נשאר לך שלם, אולי. אלא אם כן זה 14-15 מצות בקילו, אלה מצות שעומדות גם ברוח שאינו מצויה. אני מדבר על המצות העדינות, אתה בא, אתה מקבל 24 מצות, 25 מצות, הרוב שם שבור. הרוב שבור. אז מה הבעיה לקחת מצה שנשברה, ולשים אותה באמצע, ואתה מוציא אותה, אתה שם בדיוק כמו אני. לא, צריכים לקחת מצה ולשבור אותה. ברוך השם. איך שוברים אותה? כותב כף החיים, אתה לוקח את המצה, ואתה צריך לכוון שיצא לך דלת בבר. אני זוכר לפני 20 שנה, אולי אפילו יותר, ערכתי סדר לבד, פעם ראשונה בחיים שלי. ערכתי סדר, ההורים שלי, זיכרונם לברכה, לא יודע איפה הם נסו. בקיצור, אז אני ערכתי סדר לבד בבית. שיאת, תשמע, פעם ראשונה לבד לערוך סדר, המחי, היה לי את כל הזמן שבעולם, עם כל הכוונות, הגעתי שם, כתוב, יכוון, שיצא לו דלת ובב בשעת היחץ. נו, פעם ראשונה בחיים שאני הולך לבצוע את היחץ בכבודו ובעצמו. ואני אומר, יהי רצון, יבינו בשביל השמיים, שעלה לפניך עת רצון, שאני אזכה פעם אחת לעשות יחץ ככוונה שכיוונו בצדיקי עליון, כמו הארי והכף החיים, דלת והי, דלת ובב, וכיוונתי לשם חוקות שבריחו שכינתם בדחילו ורחימו ליחד, י' כ' בבב, כי כל הכוונות הראויות, תפסתי את המצא, תח! אומר לכם, כזה כוונה, קיבלתי את כל ה-22 אותיות. בבת אחת. כולם! נון סופית וצדיק סופית, מה שאתם רוצים. הכל! ו' וד', איך יצא ו' וד'? איך? קיצור, הלכתי לחפש, אמרו לי, ד' ו', מה שיצא בסדר. תשבור, אחד אמר לי, מה פתאום? זה רק מי שאוכל מצות רכות, אלה שאוכלים לאפות כאלה, אלה יכולים לצסות להם דלת ונון סופית, הם מציירים. אבל אין מצות כאלה, בחיים לא יוצא לך, לא יוצא אף פעם בחיים דבר כזה. טוב, הלכתי ככה עם זה. בקיצור, השנה ראיתי באחד הספרים שמביא את כוונות ליל הסדר, הוא מביא את הכף החיים, מביא את המקור של הארי הקדוש, מביא את המקור, וכותב בכלל לא לשבור דלת ובב. ובשעה ששובר יכוון בדעתו את האותיות ד' ו-ו'.
לא לשבור ד' וו', לכוון בדעתו, איזה אימונים עשיתי שיצא לי כל ה-22 אותיות. יכוון בדעתו, בשכל שלך, תכוון שיצא לך ד' וו'. לא, מה, כף החיים? כף החיים, לשבור ד' וו'. לא עשית את זה עד פעם עד היום? קבלה, כמדע קבלה. טוב, רבותיי, למה ד' וו'? עשר, נכון, נכון מה? אז למה לא ה' וה'? למה לא ז' וג'? זה יותר מעניין. מה? ד' וו' יותר מעניין מה שג' וז'? למה? טוב, היית ב' וח' יותר מעניין, בוא נראה אותך עושה ב'. טוב, רבותיי, שאלתי כמה תלמידי חכמים שלא מבינים בתורת הקבלה, אז אחד אומר לי, פשוט, זה פרקטי, זה לא קבלה. הוא רצה להגיד שתחלק את המצה 40-60. 40-60. אז אמר לך, 60 הולך לאפיקומן, ו-40 נשאר, אז איך הגיד לך 40-60? אמר, חדל את לבב, תחתוך קטן יותר, גדול יותר, שים לאפיקומן, זה פרקטי. לא, אמרת לו פרקטי, למה צריך לחשוב על זה? פרקטי זה לא מחשבה, ודאי שלא ככה. טוב, הלכתי לחפש, ברוך השם מצאתי, תכף אנחנו נראה. רבותיי, מה העניין של חציית המצה? אני לא נכנס כרגע למצה השנייה. מה העניין לקחת מצה ולחצות אותה, כשאפשר לקחת מצה שבורה במקור? עשרות סיבות בדבר, ליקטתי כמה מהם. אני רוצה ברשותכם לשתף אתכם. עם סכין לתוך או זה? לא עם סכין, לא נוגעים סכין. מה קרה? למה אתה צריך סכין? עם סכין זה לא יצא. מה יש לך? שבע צול? אתה מדבר על מצה. לא נוגעים בסכין במצה. טוב, רבותיי, הדבר הראשון, ברית בין הבתרים. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, קחה לי עגלה משולשת, עיל משולש, עז משולשת, תור וגוזל. שלוש מצות, שלוש בהמות. ושם נאמר לאברהם אבינו, לקחת את הבהמות ולחתוך אותם בתווך, ולשים איש ביתרו לקראת רעהו. למה זה, מה זה קשור לליל הסדר? כי הפעם הראשונה שנאמר לאברהם אבינו, בברית בין הבתרים, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ממתי מתחיל המספר של 430 שנה? ממתי זה מתחיל? מברית בין הבתרים, 400 שנה מלידת יצחק. ויות ונתבשר אברהם אבינו שם שהילד שלו מאז מתחיל לספור 400 שנה מלידת יצחק, לוקחים את המצה האמצעית ששייכת ליצחק אבינו ובוצעים אותה לשניים. אז יש לך כאן תשובה נפלאה ביותר. כותב שם רש"י שאברהם אבינו הגיעו אליו המלאכים בפסח, יצחק אבינו נולד בפסח, וברית בין הבתרים הייתה בליל הסדר. אז מילא זה היה בליל הסדר? אם זה היה בליל הסדר, ונעלתה חשיכה גדולה נופלת עליו, אומר רש"י, פסח היה, ממילא המעמד הזה היה בפסח, ולכן חוצים את המצה הזאת.